زينة هيو مش في النحل عز لو راح تعرف مقلوبة لا يشيشيم إيش أنا ما كنت نحل عز أنا كبر شاني ما بيديتها كاني بين بيت شام شاني أخشب أنا مش بات كمان لا بيت كشي شكلك من نحل عز لو يدعتي شي مهروقين راك لفني كام يامين ما يدع كيف بليل بوب المشبخة زوت التوري مشبخة خاد الخا خماس لا يدع لو مسلم ولو يهودي لو أف خاد هيا دقة توب لهم هيو عفدين بكيبوتسيم بكل الكيبوتسيم هيا عزاتي هيوم بو إن ده لو يهي يوتر زيو نجمار نجمار حقيقوت هيني مدارين بوب الكربان يلا عتيب يا بسم الله يلا ايدك شنيا قاتك شنيا يسبيك لمليون اهلاً اهلاً سلام لك عمري نايم مود اهلاً عمري יש שתיים עמרי בקיבוץ יש היו שלוש עוד מעט יחזור השלישי בעזרת השם שאללה בעזרת השם עמרי עובד בנחל עוז גנן בן אדם זהב טוב ואני מכיר אותו אישית שאני בא לשתות קפה שותים ביחד יאללה ברוך הבא אהלן וסהלן וואו תקשיב אמא לאיזה טעים מה תקשיב מה איפה לא מצא, אני שמח שאני פה. כן, עובד, משהו עושה? לא, לא עובד. לא עובד? משפט. לפני שבוע עינתי קצת טרקטור, התחיל לעשן מהמנוע, לא יודע, בגלל הרבה זמן. כל הזמן שזה לא עשה כלום. עפיף אנחנו מכירים כבר כמה שנים טובות. נותן שירותים של מחפרון. עובד איתי בנוי, עם שאר הענפים, עם הגדש בעיקר. משפחה גדולה, עובדים איתנו הרבה. אני רק עכשיו החודש הזה עוד איכשהו קמתי. חודשיים כאילו, על הפנים. כל אחרי הרבה חברים. השכינה, השכינה הזאת שעשית לה משטח ביטון. כן. תימינה, מה שם שלה? שרונה, שרונה. אני שעובד לשרונה, מה שאתה אומר, איפה את? מה שאתה אומר בעליך? אתה לא יודעת עפיף? בוכה לי, אמרה לי עפיף נפטר. בעפה לי את כל האירוע בצפון. אין אשתו של עומרי. קודם כל את אימא, יש לך דש מאומה אימא? באמת? מה שלומך? מוסרת לך דש? מה שלומך? والله ברוך השם. מה שלומכם? רוני חרויה. זה החבר שלי, זאת אשתו, שהוא בעזה. עוד יחזור, זה יקרה. אינשאללה, בעזרת, וואללה, אינשאללה. ברוך הבא. תודה, תודה. ברוך, אני אפתח עוד אחד, שיהיה לכולם.